מהמיטה כל היום וחושב על איך אני מסיים את החיים שלי. כדור פורח חבוט בשמיים, משקולות מדע בגוף, בראש, אני חולה, אלוהים. אני מסתכל על הזריחה בסרט בטלוויזיה ומתגעגע על השמש שהכרתי לפני שהתמוטטתי. מתגעגע על הצבע של הדברים לפני שהפכו קהים. שום דבר לא מזיז לי. אני רוצה להקיד כל היוש הזה החוצה והזמן מסתכל לו. דלת נפתחת, שמש מתה, ציפורים מברזל וצייצות. העיניים שלי חצי סגורות מתבוננות בדשא וזה כואב. כואב לשקוע ככה באמצע חיים ולמות כל יום מכל דבר שזז. לאשר בשרשרת, לחבק את הסיגריה, לבקש ממנה להתפלל שהנה אתה קם בבוקר והכל היה ואיננו. נספק בזיכרון, בזיכרון. וגבריאל קם ממיטת החולי ומתחיל לשיר שיר עלה לזמן האמיתי שבו אתה נושם את הנשימות האמיתיות של מלאות הוד, ואתה נוחת על הגוף המאושר שלך וממלא אותך חיים, ממלא אותך חיים. לנשום את השמיים, לדרוך רחף על אדמה לך, לחייך, לרקוד באוויר כאילו בלי משקל, בלי משקל, להרגיש את המוזיקה בגוף, לרחף את החלל הרשימה לשיר, לקפוץ מהמיטה בהתרגשות, ביום עלי הפתעות, סתם בהתרגשות כזאת. לשתות קפה, להרגיש את הטעם, לחבק מישהו, לחבק משהו, לגעת ברוח, לראות את הצבע של הדברים, לשוחח עם מישהו סתם, בלי לגרור, בלי לגרור, לא לגרור. איפה זה? לאן זה נעלם? חושב, צל, מוות, איש חול מתפורר עם כל צעד. אלמות הרגל על האדמה מפוררות. אני מתחבא מהעולם בתוך מיטה, גלגל העין בועד דומם, חשיכה נבנה. צל מן העבר חולף, אני מבחינת. אני נחנק. מה שווה עין עגולה מול שמש? מה שווה עין עגולה מול שמש? מה שווה עין עגולה מול שמש? כל הכתבים שלי שרפתי בכיור, היד שאוחזת בעט מפחידה אותי. כמו הנורמה הגדולה שלתוכה נפל עולמי שהוא קטן וצר, בו סמטה חשוכה. והעין רואה את כל המכוניות והמגבות שקלויות על חבל נאות והרוח לוחשות לאבנים שלוחשות לצמחים. גבריאל, מה קרה לך? מה קרה לך? דף מוצל, רואה את המרות ולא יכול להם. לדבר זה לשחוק את המילים מהריאות וזה מותיר אותי מותש. תמוני אגוני מנחה לפניך כלב עם מים צועני שח בקרב איתנים בלילה של תלווה אליהו ואין למי להתפלל ואין למי לבקש כי הלילה שנפל על סדום חשוב מאוד והבוקר לא מעיד אל השמש אין צבע. קוס, אוך פה כל המילים והמנגינות והדיבורים רק לקפה יש טעם וסיגר ופוארון וגם קצת בקושי בתוך הגיהנום הזה אני מפוצץ בכדורים ולא רואה את הסוף של הדבר הארוך הזה מסתובב פה בחלום גרוע במיוחד ואין לי מילים בכלל אין לי מילים לתאר את התחושה הכל חמוץ וסמיך, איך אפשר לתאר סמל נפשי כזה, הכל מת, מת, הכל שונה, אני זה לא אני, אטום ודביק, אני זה לא אני. כוס אוכדו על הכל.